הייתי כבעלונו, והסיפור האישי שלי הוא הסיפור של עוד אנשים רבים שנמצאים כאן איתנו. אני אם חד-הורית לילדה בת שנתיים וחצי. אני עובדת עם קשישים סיעודיים, וכשילדתי את ביתי נאלצתי לעזוב את הדירה ששכרתי לעבור לגור עם הוריי. זה מצב שמאוד מקשה על כולנו. ילד שנאלץ לחזור לבית הוריו זה מצב לא טבעי. כיום אני נמצאת עם עוד משפחות ומעלה אין ברירה. אין לנו ברירה כי כולנו הורים עובדים ולא מצליחים לעבור את החודש. אין לנו ברירה כי אנחנו לא נתמכים על ידי הרווחה. אין לנו ברירה כי הממשלה הקפיאה את חוק הדיור הציבורי. להתקיים בלי פחד מתמיד. אז אני מתקנת את הסיכום שלי.